עצמת בוקד ומשיכה. אמן. היי, חרב ימי חרב חי לכו בייס ישראל, בעגל ובזמן קריב נורא, אמן. אמן.
להשאיר רק הודעה קטנה אחת, בעזרת השם יתברך בשעה 7:30, בבית הכנסת אוהל ריקה ורחוב הרב תלמידו של הרבי מהקדוש הרב קוק, רחוב יעקב משה חרל"פ, מספר 15, בשכונת רחביה, יש שם הרבה מאוד נשמה במתיקות ועומק ושירה וזמרה עד לשמיים. לבד. בשם, בשם.